מה את חושבת שכל כך מיוחד בו שהוא באמת תפס את כל המדינה, קיבלת עכשיו פרס? קשה להסביר את זה, אני חושבת שזה שילוב של הרבה דברים, גם סאונד מסוים של היפ-הופ וזה, וגם קול נשי, לא יודעת, מילים שמעצימות וחזקות ושאומרות וואלה את לא צריכה אף אחד והכל טוב והכל מושגח. אז אולי שילוב של הדברים, אבל קטונתי, מה אני יודעת? מה הייתה ההשראה שלך לשיר? פשוט, אני חושבת שהמצב שכתבתי אותו קצת לעצמי, כזה תזכורת של את תפסיקי כאילו להיות חסרת ביטחון, את יודעת מה את עושה, הכל יהיה בסדר, אף אחד לא יודע איך לעשות את זה יותר טוב, אף אחד לא יגיד לך איך עושים את זה נכון. אז זה גם קצת לאנשים, את יודעת, במהלך הדרך שהם אמרו דברים שכאילו הורידו לי את הרוח וזה, אבל גם מאוד לעצמי, לקולות בתוכי שהם כזה נגדי.